רחלי. תביני. אני לא מקיים יחסים עם בנות. הסיבה הפשוטה שזה לא מתאפשר. הסיבה הפשוטה שאין לי תשובות קלות לשאלות פשוטות כגון מה אתה עושה? איפה אתה לומד? עם מי באת? יש מצב שתשלם עליי? ואז הכי חשוב, מה התוכניות שלך? לערב או להמשך החיים, כן? עכשיו בנות שאין לך תשובות לשאלות האלה, הן חושבות שאתה לא רציני. עכשיו אני לא רציני. אני לא רציני, תשאלי אותי מי שם את השלישי לברזיל ברבע גמר של 94 נגד הולנד, אני אגיד לך שזה ברנקו, דקה 70, ורומארי עושה ככה עם הגב בשביל שולט גבו. אבל זה לא חושב שזה רציני, אתה מבין? אבל אם אתה לומד, כלכלה, מינה, רייכמן, שנה לשנה ב', וואלה, אז הכל טוב איתך והכל סבבה, והיא יכולה להביא אותך לאבא שלה, ואז אתה תשב בסלון עם אבא שלה, וזה אחרי שערב לפני זה פאקינג זרקת עליהם זרע על כל הבנים. אז היו אותך, גרועים פה, שאלו שיש לומר לך מרחיב, וואלה, מגניב, כן. מעניין לך משפר, המחיין שלי לומד פיינס, עכשיו, יאללה, כוס על העמק, אתם האשכנזים, הנצחת האליטות שלכם, נמאסתם על כולכם, ולא כולם רוצים ללמוד, ולא כולם חייבים ללמוד, ויש אנשים שהכבוד שלהם נסך מהשכי. לשבת בבית, להתקלח בצינור, ולעשות בנגים של... סתם, מה זה בנגים? אני כבר לא משהו בנגים. שלום ג'ונס.